תודה פרופסור סעדון, קהל נכבד. קודם כל אני שמח לראות רבים שנוטלים חלק בכנס החשוב הזה, ובאמת יישר חילם של המארגנים, פרופסור עמר ודוקטור אוחיון. באמת שמח מאוד על קיום הכנס הזה. אני אינני רואה את עצמי מומחה ליהדות מרוקו, ואני גם רוצה לומר מראש שמה שאני אדבר עליו הוא לכבוד רב חשוב מיוצאי מרוקו, הרב שלמה משה עמר, והדברים שאני אומר הם קשורים בפסיקות שהיה לי חלק בהסכמה איתו בנושא ממזרים ובנושא גיור, בעיקר בנושא ממזרים, שזה נושא רגיש מאוד. אבל אני רוצה בפתיח לומר שכעובד מדינה התלוויתי למשה דיין בשר החוץ ב-77, הייתי עוזרו לאחת הפגישות החשובות שלו עם השליח המצרי חסן טוהמי, שהייתה במרקש במרוקו באירוח של המלך חסן חמישי עליו השלום, שבסופו של דבר הפגישות האלה היו חוליות בשרשרת המאמץ לשלום עם מצרים שהגיע לשיא בוועידת קמפ דיוויד, שמצדנו בראש המשלחת הישראלית כמובן עמד ראש הממשלה מנחם בגין המנוח, ואני הייתי הג'וניור של המשלחת, הזוטר של המשלחת, הייתי אז בחור בן 31, ולצערי היום מכל חברי המשלחת חיים איתנו רק שניים, אהרון ברק ואנוכי. ומרוקו הייתה לא אחת אכסניה למגעים בין ישראל למדינות השכנות, עוד יצחק רבין עליו השלום, שזכיתי גם להיות מזכיר הממשלה שלו, היה במרוקו בשנות ה-70. המלך חסן החמישי אירח את השני, אמרתי חמישי, סליחה, השני, המלך חסן השני, הוא היה המארח שלנו, והוא פתח ודיבר על חשיבות השלום, ואחר כך השאיר אותנו עם השליח המצרי טוהמי, וזה היה שלב בתוך כל השלשלת הזאת של המסע ומתן לשלום. אני מדבר על ראשית דצמבר 1977, כמעט 44 שנים. לימים השתתפתי עם יצחק רבין, גם כן באירוח המלך חסן השני, בקזבלנקה בסתיו 94, בוועידה שנערכה שבועות לאחר הסכם השלום עם ירדן. כמו שהציג פרופסור סעדון, הייתי ראש המשלחת שלנו, וזה היה לא חשאי עם דיין וטוהמי, זה היה בחשאי, עם רבין זה כבר היה בגלוי. וצריך להזכיר את הזכויות של מרוקו בתחום הזה, ואני מאוד שמח, כמו כל ישראלי אני מניח, על המהלכים לשלום פורמלי עם מדינה שהיו איתה יחסים לא פורמליים במשך שנים רבות. ואני מאחל גם לשגריר שלנו, דוקטור דוד גוברין, דור שני במשרד החוץ, הצלחה בסייעתא דשמיא. אני אקדיש את עיקר דבריי לסוגיות שבהן הותאמה אנושיות מיוחדת, כוחא דהיתרא, שמאפיין רבנים מהמסורת שהרב שלמה משה אמר בא ממנה, בנושאים שקשורים באמת לרוח של שלום ואנושיות וחמלה, שאני בתור רואה את עצמי גם כתלמיד של הרב אמר בשיעורים שלו, הוא הזכיר תמיד את הרקע שלו ממרוקו ומנהגים שהיו שם. והנושא שאני הולך לדבר עליו הוא נושא רגיש וקשה, וזה ממזרות, פתרון תיקי ממזרות. אתם ודאי יודעים, כולכם יודעים, לא צריך להכביר מילים,
שזה עניין חמור בהלכה היהודית, כי זה איסור מדאורייתא. וממזר הוא לא כמו בנצרות, שממזר זה אם זה לא מנישואין, שזה ביהדות אין שום בעיה בכשרות יוחסין למי שנולד מפנויים ואישה פנויה, לא כמו בנצרות. ממזר ביהדות זה או מערווה מהעריות, כמו של אחות אמא, לא עלינו, שמישהו מקיים יחסים, או מאשת איש, שזה כמובן הרבה יותר מועד ושכיח, בוודאי בעולם מתירני כמו שאנחנו חיים בו היום. ונאמר לא יבוא ממזר ויקרא לשם, כלומר מי שממזר או ממזרת הם לא יכולים להינשא אלא לממזר או ממזרת או לגרים, סיפור מאוד מאוד קשה. והמגמה היא, וכבר חכמים ראו את זה, והביטויים שהם משתמשים בהם, חז"ל ביטאו צער עמוק ועומק פגיעה באדם שנמצא ממזר, ואיננו יכול לבוא בקהל בביטוי מעוות לא יוכל לתקון, משנה בחגיגה. והיגון של מי שהותר בו חותם הממזרות תואר כדמעת העשוקים אשר אין להם מנחם, מופיע במדרש רבה. וכמובן בתי הדין הרבניים שאמונים על חז"ל שמים את הדברים האלה נגד עיניהם. מעשה שהיה כך היה, אני הייתי היועץ המשפטי לממשלה עד סוף 2003, ובערך שנה או מה לפני שפרשתי בא אליי סגן היועץ המשפטי במשרד הרווחה שעוסק בתיקי אפוטרופסות, תיקי אימוץ, עורך דין אדי וייס, והביא לי 10 תיקי ממזרות שבתי דין רבניים הכריזו בעקבות ההתנצחות בין בעל ואישה, הוא אומר זה לא ממני והיא אומרת כך וכך או אחרת, 10 מקרים שהכריזו על ילד או ילדה כממזרים, שזה כמובן דבר מאוד קשה ומאוד חמור בהמשך החיים של הקטין הזה. ואני דיברתי עם הרב דיכובסקי שהיה חבר בית הדין הגדול, שהוא באמת אלה שמחפשים דרכי פתרון, והוא, לפני זה דיברתי עם מי שהיה נשיא בית הדין הגדול לפני כן ולא התקדמנו. ואז התמנה הרב אמר, ואני בצד הרב דיכובסקי פניתי לרב אמר, לא הכרתי אותו אז, ודיברנו, והוא אמר תשמע, אנחנו יכולים לעשות משהו כדי לקבוע פרוצדורות שיהיו כאלה שיחפשו היתר. דיברנו, אבל הוא אמר לי, דבר ראשון, אתה מוכרח להופיע לפני כל דייני בית הדין הגדול ולהסביר להם מה אתה רואה כבעייתי. ואני באתי לפני חבר דייני בית הדין הגדול, והיו מהם שהיו יותר מבית שמאי, מותר לומר, או יותר מחמירים, אמרו מה זה אם יש לנו מקרה של סכסוך שעולה והשור טבוח לפנינו, זה ניסוח שהשתמש בו אחד מהם, מה אפשר לעשות? טוב, סיימנו את זה, ואז אמרתי הרב אמר, אני פורש ב-31 בדצמבר, כלומר באותה שנה, זה היה כמה חודשיים שלושה לפני זה, אני לא יודע מי יבוא במקומי, אם הנושא יעניין אותו, בואו נגיע להסכם, והצעתי לו טיוטת הסכם. וההסכם נחתם, אמנם כהסכם לניסיון, לתקופה, אבל הוא ממשיך עד היום, גם הוא הודפס בספרים כבר. נחתם ביום סיום כהונתי, זה היה וו טבת תשס"ד, 11 בדצמבר 2003, הסכם פורמלי, בין שזה דבר לא שכיח, לא שכיח, בין היועץ המשפטי לממשלה, שהייתי אנוכי, לבין נשיא בית הדין הגדול, והוכנס גם להנחיות בית הדין הגדול לדיינים.
ואני אומר עכשיו את עיקרי ההסכם, ואחרי זה עוד הערה, איך העתיקו את הרעיון הזה גם בנושא גיור. ההסכם הזה פותח במבוא שהוא ההנחיות האלה, שכידוע כשרות נישואים בישראל היא בידי בית הדין הרבני, לפי חוק שיפוט בתי דין רבנים נישואים וגירושים, נישואים של יהודים בישראל יערכו לפי דין תורה, לכן בידם לקבוע כשרות נישואים. ואז הבאנו במבוא, וזה תוכני, לא רק פרוצדורלי, מהותי, זה את דברי חז"ל שהזכרתי קודם, ואני לא אחזור עליהם, בעניין מעוות לא יוכל לתקון ודימת העשוקים. ואז אמרנו כך, שאם בית דין אזורי רבני נוכח במהלך דיון ושהוא צריך לדון בייחוס של אדם, אז הוא יפתח תיק מיוחד, ששם בין היתר היועץ המשפטי לממשלה, אני מקצר בגלל הזמן, יהיה משיב, כלומר יהיה צד לתיק. ונשיא בית הדין הגדול יקבע הרכבים מיוחדים של בתי דין אזוריים, שתהיה בהם התמחות לנושא הזה, כלומר שזה לא כל בית דין, כל הרכב יוכל לדון, אלא לקבוע התמחות. התמחות פירושה שדרכי ההיתר יהיו זמינות יותר. ובא כוח היועץ המשפטי, ושימו לב, זה דבר חריג, יהיה אפוטרופוס לדין של הקטין. לפי החוק, האפוטרופוסים הרגילים של כל קטין הם אבא ואימא. זה חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופוס, דבר טבעי. אבל בתיקים האלה קבענו, היועץ המשפטי, כלומר, הקטין לא יהיה, תסלחו לי על הביטוי, כדור משחק בין אבא ואימא שרבים בתוך המשפט, אלא האפוטרופוס יהיה לדין הזה, יהיה היועץ המשפטי לממשלה. ואז אם בית דין מגיע למסקנה שאין פגם בכשרות, זהו, זה סופי. אם הם לא מצליחים להתיר, אז הם ינסחו את הפסיקתא, כלומר את השורה התחתונה שלהם בלשון, לא מצאנו לעת עתה דרך, תודה, להתיר את נישואי פלוני בקהל, ועל כן עניינו טעון ברור נוסף. למה? כדי להותיר פתח לדרכי היתר. ואז בא כוח היועץ המשפטי יערער לבית הדין הגדול. זאת אומרת, זה לא יהיה שיכריזו ממזרות, לא יהיה. ואז בית הדין הגדול יקבע הרכב מיוחד לדיון דרך קבע, שוב סוג של התמחות בבית הדין הגדול. וגם לגבי בגיר שהוחלט לגביו שלא ניתן להתיר נישואים, הוא יכול בהרכב מיוחד בבית הדין הגדול. והדיון הזה, וכאן אני קורא מתוך ההסכם, הדיון בשאלת כשרות יוחסין של קטין, עוד ביותו קטין, עשוי להגשים בין היתר איזון אינטרסים ראוי של טובת הקטין. מצד אחד תישמר זכותו של הקטין לפתוח את הדיון בעניינו מחדש ביותו בגיר, מצד שני, כאשר התעוררה שאלה, ניתן לעשות את מרב המאמצים להביא לפסיקה המתירה לו לבוא בקהל, כאשר המידע העובדתי אשר עשוי להכשירו הינו טרי ונגיש. זאת אומרת שלא באים אחרי 30-40 שנה שאין לי מי לדבר, אלא ביותו קטין. ניסיון החיים מוכיח, זה כתוב בהסכם, כי ברוב המקרים הצליחו בתי הדין לפתור לכולה שאלות כשרות יוחסין של קטינים, וכאשר המידע העובדתי עמום, עלולה טובת הקטין להיפגע עוד יותר, כי לפי דין תורה מצבו של ספק ממזר קשה ממצבו של ממזר ודאי, ואני לא אכנס לרזולוציות כדי להסביר, ולכן טובתו של קטין מחייבת לעשות כל מאמץ על מנת להסיר כל עננה בעניינו ולהכשירו לקהל בלא פגיעה בדיני הנישואים והגירושים. ושוב מודגש, הוא מיוצג על ידי היועץ המשפטי לממשלה, כלומר לא במלחמה שבין ההורים. וגם קטין שצריך בירור, אז יכול לפתוח מחדש את התיק כשהוא בגיר. ועוד מדובר על אפשרויות לתיקון תקנות בתי הדין,
שבכוח היועץ המשפטי יוכל להיעזר בפקיד סעד לסדרי דין, וכל גורם יסייע, ובייצור עניינו של קטין ובפני בית הדין הרבני יפעל בכוח היועץ המשפטי לממשלה לטובת הקטין בלבד, בכפוף לאינטרס הציבורי ולהוראות כל דין, אבל בית דין הרבני בפסיקתו יעשה כל מאמץ הלכתי בנושא רגיש זה, זה מתוך, כל זה מתוך ההסכם שנחתם לפני 18 שנה. לאורך שנים אחרי זה, ועזר לי אז עוזרי דוקטור יעקב שפירא, לשמחתי, שנים אחרי זה, כשהייתי פוגש את הרב עמר, כל עוד הוא היה בכהונה בבית הדין הגדול, היה אומר לי, שוב איתרנו מקרה, שוב איתרנו מקרה, שוב איתרנו מקרה, כלומר, למשל, דוגמה לאיך מחפשים לברר מי היו עדי הנישואין, שבנישואין העדים הם קונסטיטוטיביים, יש להם משמעות לא רק לראות אלא לממש, ואם מוצאים למשל מקרה שמסתבכים עם חשש ממזרות שאחד העדים היה מחלל שבת חלילה או משהו מהסוג הזה, פוסלים למפרע את העדות, ואז הדבר הזה מאפשר למנוע את הממזרות, מפני שהקשר האינטימי שנטען שהיה לה אישה במועד מאוחר יותר, הוא כבר לא כשיש את איש, אלא היא פנויה. אגב, אני לא יודע אם כאן זכור ומוכר, אני לא אכנס להיסטוריה, ושוב, תכף פרופסור סעדון אומר לי, אני לא יודע כמה מכם קראו או זוכרים, לא, כולם פה צעירים, את המקרה של הרב גורן ב-1972, הרב גורן, עליו השלום, התיר אח ואחות, מקרה שהסעיר את הארץ, הייתי אז אדם צעיר, לא הייתי כמובן מורה בתקופה ההיא, אבל היה מקרה, ואני מביא איתה כמה, איך מחפשים דרך, והיה עליו, והיו שכעסו עליו וכו'. הייתה אישה שבפולניה בשנות ה-30 התחתנה עם גר, ועלתה איתו לארץ, ולימים היא עזבה את הגר והלכה ונישאה לגבר אחר בלי שהיא מסרה לרב שסידר את הקידושין, איזה בגבעתיים ואיזה מקום, שהיא כבר, היא בעצם אשת איש, ונולדו לה בת ובן מהקשר השני, והגיע זמנם להינשא, שניהם היו בצבא, ופתאום מתעוררה השאלה, מישהו, לא יודע איך זה הגיע, שהם, יש סיפור ממזרות. הרב גורן, שהיה אז כבר לא בצבא, אלא הרב של, הרב הראשי או הרב של תל אביב, אני כבר לא יכול שהיה הרב של תל אביב עוד, בכל אופן, הוא השיג חתימות של 10 דיינים, שחלק מהם נשארו בעילום שם, אולי עד היום הזה, שבגלל כל מיני חששות מהמחמירים, ואגב, בגלל זה אומרים שהרב אלישיב פרש מבית הדין הגדול, הרב אלישיב עליו השלום, כי הוא היה מן המחמירים, אבל אני באמת לא רוצה, ומה היה הדרך שהוא עשה, זה בדיוק מה שאמרתי לפני רגע בווריאציה. הוא מצא שהגר כנראה לא היה כזה מחמיר גדול במצוות, אז הוא אמר, הגיור בטל, וזה בעייתי כמובן, ואז היא לא אשת איש כשהיא נתקשרה בקשר השני שלה. אז כמובן הייתה טענה, זה לא פסל את הילדים שלה מהגיור, מהקשר הראשון עם הגר, פני שהיא יהודייה. אבל זה פתר את הבעיה של האח והאחות והסיעו אותם באותם הימים. בדומה, ובזה אני אסיים את דבריי, לימים, אנחנו דיברנו על 2003, הרב גורן זה 1972. כשסיימתי את תפקידי, כן, 2003. לימים הייתי שופט בית המשפט העליון, והגיע אלינו תיק, שהיה פסילה של גיור למפרע, כלומר, בבית דין רבני מסוים, ולא ניכנס לכל הפרטים, מצאו
אישה גיורת היא לא הייתה מחמירה במצוות, ופסלו את הגיור שלה לאחור. זה כמובן עורר רעש וכולי, והיה בגץ. תוך כדי הבגץ, זה מסוג של הבגצים שקוראים להם בייביסיטינג בבית המשפט העליון. למה בייביסיטינג? שמרטפות. כי מחכים שהמערכת עצמה תפתור את הבעיה ולא שבית המשפט יצטרך לתת. והנה כאן, תוך כדי השקלא וטריא, ניתנו הנחיות, ושוב זה מביא אותנו לרב שלמה משה אמר, שהוא עדיין אז נשיא בית הדין הגדול, והוא הוציא הנחיות חדשות, שהנחיות בעצם יצאו, בנו אותו מודל, אותו דגם שעשינו בענייני הממזרות. ככה פתרו את העניין הזה ויצאו הנחיות חדשות בתיאום עם היועץ המשפטי לממשלה, מי שהיה אז. ואני כותב כאן בפסק הדין, אני כתבתי פסק הדין העיקרי בתיק הזה, שניתן פסק דין ב-2012, שזה הסדר מסוג זה נוצר בעבר בעקבות בעיות שנוצרו מהכרזה חפוזה מדי של ממזרות, ואני מתאר את המקרה ההוא. ומהן ההנחיות? ההנחיות הן שאם יש בבית הדין, בבתי הדין לגיור, אם יש בעיה אחר כך, שוב זה עובר לדיון בהרכבים שקשורים עם היועץ המשפטי, זאת אומרת שהיועץ המשפטי לממשלה הוא משתתף בהליך הזה, והמעורבות שלו מבטיחה, ואז לא נכנסנו לשאלת הסמכות. מכל מקום, בית הדין, הנחיות בית הדין הרבני, הנחיות החדשות, עמדו לנגד עינינו כשכתבנו את פסק הדין, והן היו גם כן שלא יהיה מצב שבו ככה באופן חפוז מדי יוכרז על ביטול גיור. זה מה שקרה בנושא גיור. למה הבאתי את כל זה? ואני מקצר כאן ומסיים. המטרה שלי היא להראות שכוחא דהיתרא, וכאן אישיותו, כוחו התורני הגדול של הרב שלמה משה אמר, שהוא גם בעל השו"ת שמא שלמה, שיש שישה או שבעה כרכים כבר, הכתפיים הרחבות, היכולת לחפש פתרונות שהם לכיוון כוחא דהיתרא, לפתור בעיות אנושיות. תחשבו, כל אחד מאיתנו יחשוב על הקטין או הקטינה שהם יכולים להיות מוכתמים בחותמת ממזר, או על האדם שמוכר שנים רבות כיהודי ופתאום הוא מאבד את המעמד שלו כיהודי. באות ההנחיות האלה בשני המקרים שהן מקבילות, לפתור את זה בדרכי נועם ובחמלה, וברוב המקרים גם בהצלחה. תודה רבה לכם. אני לא תכף, אבל עוד מעט אני... בסדר, אני לא תכף. תודה.